ברשות גבירותיי ורבותיי, יש פה הרבה מורים שלי. למדתי אצל פרופסור צבי זוהר באוניברסיטה העברית לפני 25 שנים, כאשר לימד במכון ליהדות זמננו. הקורס עסק בזהות הלאומית של יהודים במזרח התיכון בעת החדשה. במסגרת הקורס קיבלתי אישור מצבי להעביר רפרט על גישת רבי רפאל ברוך תולדנו לציונות. ניגשתי לחפש חומר בספריית מכון בן צבי, ושם פגשתי את הספרן אברהם מטל, ייזכר לטוב. ביקשתי ממנו חומר על הרב תולדנו, אך הוא הציע לי נתיב אחר והראה לי את ספריו של הרב יוסף משה, שכלל לא הכרתי. לאחר דין ודברים בינינו, השתכנעתי והתחלתי לקרוא את התשובות פשוט מים חיים ואוצר המכתבים. לימים עבודה זו שהפכה מכוננת בזהות ובמחקר שלי, הפכה לעבודת מאסטר ואף השתלבה בעבודת הדוקטורט שזכיתי לכתוב את זה צבי. חשוב לציין את מידת הענווה של צבי כמורה, שלמרות היותי חוקר בראשית דרכו, כבר בשלב שכתבתי את עבודת התזה, נהג לציין במאמריו כאשר הזכיר את רבי יוסף משאש, כי אני עוסק בכתיבת עבודה על דמות זו. מאוד ריגש אותי לראות כי נתן לי מקום וסימן לי אופק עוד לפני שהיה באמת במה להתגדר. כאשר סיימתי לכתוב את הדוקטורט, הגדרתי את הרב המרוקאי במאה ה-20 כרב מסורתי. ובכל מקום שהופיע המילה רב מסורתי, צבי מחק ותיקן את המושג. מאחר ולא הנחתי את התשתית להגדרה זו במהלך העבודה ורציתי לסיים את הדוקטורט במהירות, קיבלתי את דעתו, אך ציינתי שאזדקק לכך ביום מן הימים. היום אנסה להתחיל לפרוע את השטר. בדור האחרון נעשו ניסיונות להמשיג את התופעה המסורתית, לחלץ את ערכיה ואורחות חייה, לתת ללגיטימציה ואף להראות את יתרונותיה ביחס לתגובות היהודיות האחרות למודרנה. רוב המחקרים הללו שמו דגש סוציולוגי או רעיוני על הציבור, אך לא הנכיחו את מעמדו של הפוסק, המנהיג כנוכח, משפיע, ואף מנסח בכתיבתו ההלכתית את הבחירה המסורתית, תוך מודעות לרווחים וההפסדים שלה ושכלולם מול הקהילה. בהמשך למפעלו של צבי למיפוי ההתמודדות הרבנית והפסיקה ההלכתית של חכמי ארצות האסלאם, אבקש להרחיב את העירייה ולדון בזיקה הדינמית בין המציאות המודרנית, ההנהגה הרבנית והציבור המסורתי, ולהאיר את תופעת הרב המסורתי דרך תפיסתו את המצוות ואת גבולות הקהילה. קיים מתח מובנה בין הגדרת הציבור המסורתי לבין רבניו. מתח זה הוא פרי המציאות הישראלית. בעוד שבחוץ לארץ המתח לא היה קיים בהגדרות, מלבד המתח הטבעי שבין חכמים לבין ציבורם. ובכן, מי הוא הרב של הציבור המסורתי? לציבור האורתודוקסי יש רב אורתודוקסי, בהתאמה גם לקהילה הקונסרבטיבית או הרפורמית, ובימינו אפילו נוצרת הגדרה של רבנות חילונית ישראלית, למרות האוקסימורון שבדבר. אבקש להציע שלוש הגדרות המשלימות יחד את הגדרת הרב המסורתי, ואנסה להוכיח כל אחת מהן מתוך שפתם ועולמם של החכמים המסורתיים עצמם. יש לכם בדף שחולק הצעה ראשונית להגדרה של הרב המסורתי על פי שלושה פרמטרים. אחד, רב מסורתי הוא רב של ציבור מסורתי, בבחינת אמור לי מי הציבור שלך, ואומר לך מי אתה. רב יוצר ציבור, יוצר רב. שתיים, רב מסורתי משתמש בכלי פסיקה מסורתיים. הוא דולה מארגז הכלים של ההלכה את אלה שיאפשרו לו להכיל בתוך המסגרת הקהילתית את רוב הציבור ואת אתגרי המציאות. שלוש, רב מסורתי מודע לכך שתגובתו אינה אורתודוקסית ולא מהסס להצהיר זאת. בדברים הבאים אנסה להדגים דרך כתביהם של מספר חכמים שצבי עסק בהם, הרב עובדיה יוסף, הרב יוסף משאש, הרב עוזיאל והרב שלום משאש, כיצד באות לידי ביטוי כל אחת משלוש ההגדרות האלה. ראשית, נתבונן באחת התשובות הראשונות של הרב עובדיה יוסף הצעיר, שנכתבה ביותו בן 25, הרב עובדיה נשאל לגבי שתיית יין בצוותא עם יהודי שמחלל שבת מפרסיה. בהלכה נקבע כי יין שנגע בו גוי אסור בשתייה, ובשלב מאוחר הורחב האיסור גם ליהודי שאינו שומר שבת. בתשובתו התייחס הרב עובדיה למציאות המודרנית, אשר יוצרת זהות חדשה של אנשים בעלי תודעה יהודית, אשר אינם מקיימים חלק מהמצוות. הרב עובדיה הכריע כפוסקים שטענו כי בימינו אין להתייחס למחלל השבת בפרסיה,
כמי שהוציאו את עצמה מכלל ישראל. בכך התנגד לתפיסה האולטרה-אורתודוקסית של הרבי ממונקאץ' שתמע דברי אותם חכמים, וכי יש ויטה לחצי שבת, אין שמירת מצוות חלקית. בתגובה לדברים הללו, כתב הרב עובדיה מעין מדרש הלכה על מערכת היחסים שבין שמור לזכור, מקור מספר אחד. והאם נדרוש מדעתנו לומר שכל שאינו בשמירה אינו בזכירה, ולא קיים אף מצוות זכירת שבת בדברים? זה ודאי שלא. הרב עובדיה התכתב עם מדרש הלכה תלמודי על מנת לתת שפה למציאות אותה הוא חווה. מקור מספר 2. דאמר רב הדבר אהבה, נשים חייבות בקידוש היום דבר תורה. דאמר קרא, אומרת התורה, זכור ושמור. כל שישנו בשמירה, ישנו בזכירה. ואנה נשי. נשי, הועיל ואיתנו בשמירה, איתנו עונה מבזכירה. והועיל ואותם נשים נמצאות בשמירה, הן נמצאות גם בזכירה. לפי כללי התלמוד, נשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמן. ולכאורה, הרי הן פטורות גם מקידוש. כן, קידוש זה לזכור את השבת. שזו מצווה התלויה בזמן. רב עדה טען כי יש להתייחס למצוות תעשה ולא תעשה של שבת כמכלול אחד הוליסטי. ומאחר ונשים חייבות בשמירת שבת, הרי הן ממילא מצוות גם על הזכירה האקטיבית. הרב עובדיה יצר פרפרזה על דרך החיוב, פרפרזה הפוכה על דרך החיוב, שכל שישנו בזכירה, ישנו בשמירה. מבנה מדרש ההלכה שאפשר לכלול את הנשים בכל מצוות השבת, אפשר לרב עובדיה גם לכלול את המסורתי בשולחן השבת, כחלק מתפיסת הרצף של הזהות היהודית. התשובה הזו של הרב עובדיה עמד לו מכבר הרב בנילאו, הרב דוקטור בנילאו, והראה כי בתשובה זו, בתשובות נוספות, הכיל הרב עובדיה את הציבור המסורתי, ולא עיין אותה מלשון עין, ולא עיין אותו כדרכם של הפוסקים האורתודוקסיים. יתרה מכך, הרב עובדיה נתן הגדרה על דרך החיוב לציבור המסורתי כזוכרי שבת, ובכך למעשה נתן לגיטימציה למציאות של קיום מצוות חלקי. המדרש ההלכתי שיצר הרב עובדיה מלמד ששערי מדרש לא ננעלו, והוא דולה ממודלים דרשניים שהונחו בעבר על מנת להתמודד עם המציאות המתחדשת אל מול עיניו, גם אם אינה נעימה לרועיה. באופן סמוי, יש בתשובה זו יציאה כנגד הרבי ממונקאץ' והתפיסה הממיינת שלו, שמבחינה מי בפנים ומי בחוץ, מי רשאי לבוא בקהל ומי לא. במאמר מוסגר, המאבק בין האכלה וההדרה יבוא לידי ביטוי בשנותיו המאוחרות של הרב עובדיה ותנועת ש"ס אותה ייסד, כאשר קמפיין בחירות אחד, הסלוגן היה מי להשם אליי, משפט ממיין, ולא זוכר אם זה היה לפני או אחרי, היה קמפיין שדיבר בשפה מסורתית שאומר כולנו יהודים. אז פה יש סכיזופרניה לש"ס מהבחינה הזו. דמות נוספת המאירה את דמותו של הרב המסורתי, כפי ששמענו, היא הרב יוסף משאש. באחת מתשובותיו הגיב בפולמוס עם הרב רפאל הצרפתי, שהגיע לעיירה שדידה, בעברית זה חדשה, מפז, וטען כנגד הקהל שהם עבריינים. למה? משום שהם מניחים יד, תפילין של יד מעומד ולא מיושב, כפי המנהג הקבלי. כן, דן בזה קודם ירון נעים על העניין הזה. רבי יוסף טען כלפיו את הטענות הבאות. מקור מספר 3. התמיהה הראשונה היא, האם כן אומר רבי יוסף לרבי רפאל הצרפתי, האם קהל שדידה שלמים כל כך בתורה ובמצוות ואין חסר להם רק סדר הנחת תפילין, שאז כבודו דקדק עמהם כחוט השערה ובגדה רבה, פה אני עוד לא הבנתי מה זה, שכל המניחה מעומד מקרה עבריין? הלא קהל שדידה, אינם ככל המון ישראל שבכל עיר ועיר, וכל הרבנים והחכמים המטיפים בפרח או בפרח, הם מלפד ותבשיל, שהם עיקר הסעודה, דהיינו, אמונה, על שמירת שבתות, הכשר מאכלים, טהרת המשפחה, חינוך הבנים והבנות על ברכי הדת משומרים באמונה, על שבועות שב השקר, וכיוצא בזה הרבה דברים העומדים ברומו של עולם היהדות. מה היה לכבודו לבחור מכל מצוות השם, דאורייתא ודרבנן, רק דקדוק כזה להרעיש עליו את העולם? למעשה, ניתן לראות כי הרב משאש סרטט שלושה מעגלים של מצוות.
הולכים ומתרחבים מהמינימום למקסימום של קיום המצוות. במעגל הבסיסי הציבור מקיים מאליו, ואלו הן מצוות אינטואיטיביות הנובעות מתוך הניצוץ היהודי. המעגל השני הוא בתחום מחויבותו של המנהיג הדתי להנחיל הציבור, והם דברים העומדים ברומו של עולם היהדות. אלו הן מצוות מינימום שהרב משאש מונה בתור פת ותבשיל: שמירת שבת, כשרות, טהרת המשפחה, חינוך דור ההמשך והאמונה. המעגל הנוסף, שאותו היה מגדיר ודאי בתור כינוח, הוא המעגל של פרטי ההלכות ודקדוקיהן. המעגל החיצוני בעידן המודרני הוא מותרות ליחידים, ואינו לחם חוקם של ההמון, וזאת חייב לדעת רב שמנהיג קהילה. תורתו של הרב משאש היא תורת המצוי, ולא תורת הרצוי. אם אמרנו שהציבור מכתיב לפוסק לא פחות משהפוסק מכתיב לציבור, הרי בשעות קשות של התפרקות המסגרת, כמו בתקופה המודרנית, באה לידי ביטוי יכולת המיפוי של המנהיג. דווקא כשיש סחף כללי, צריך עוגן יציב של סדרי עדיפויות, מיפוי השטח והבחנה בין תפל לעיקר. ביטוי אחד אפשרי הוא של האורתודוקסיה, שמתחה קו וקבעה גבולות בין אנשים. מי שמקפיד לגמרי נמצא בפנים, ומי שלא, בחוץ. הרב משאש לא מיין את האנשים, אלא את המצוות. הוא בחר להתמקד במעט מצוות להרבה אנשים, ולא בהרבה מצוות למעט אנשים. הוא שם את העוגן במספר מצוות חשובות, וכעס על מי שהסתכסך או הסתבך בדקדוקי עניות, ובכך חישב להטביע את כל הספינה. מרתק לראות כי כעבור כמה עשרות שנים, נערך מיפוי של דוח גוטמן בדבר שמירת מצוות של החברה הישראלית. על פי הדוח קיים מתאם בין המצוות הללו, שהרב משאש הגדיר כמצוות מכוננות זהות, לבין המצוות הנשמרות ביותר בידי הציבור הישראלי, ובעיקר אלו המגדירים עצמם מסורתיים. ציבור יוצר רב, יוצר ציבור. בנוסף, הרב משאש הבחין בין חסידים למתחסדים, בין קדושים למתקדשים, בין טהורים למתטהרים. בעוד שהראשונים, חסידים, קדושים וטהורים, עוסקים ביחיד מול קונו, ובעלי ערך חיובי בעיניו של רבי יוסף, הרי השניים, מתחסדים וכו', רוצים לגזור על הציבור התנהגות של הקפדת יתר והיא שלילית בעיניו. בפסק על הקצבים מחללי שבת דחה על הסף את הקולות המתחסדים בקהילה, ובעוד שכינה אותם מתקדשים, לשלילה כינה את הציבור קודשים. מקור מספר 4. כי שמעתי דיבת רבים מגור מסביב, המתקדשים והמתהרים וחכמים בעיניהם לא ידעו ולא יבינו, רק בשוט לשון מטילים מום בקודשים. את מודעותו של הפוסק המסורתי לכך שגישתו ההלכתית שונה משל זה האורתודוקס, אדגים בתשובתו המפורסמת של הרב עוזיאל אודות זכות בחירה לנשים. הוא הבחין בין טענות ישירות לטענות עקיפות מצד האוסרים. יש שאסרו בחירת נשים מצד הדין של סום תשים עליך מלך, מלך ולא מלכה, ויש שאסרו מטעמי צניעות, שלום בית ואחדות המשפחה. כל האוסרים, לפי הרב עוזיאל, אימצו את הכלל של החתם סופר, חדש אסור מן התורה. לעומתם סבר הרב עוזיאל, כי מותר לנשים לבחור ולהיבחר, משוחרר מהפריזמה המצמצמת המאוימת מחידוש. תוך כדי עיון בתשובה זו שמתי לחידוד מעניין. בכל פעם שהרב עוזיאל השתמש בשורך חדש, הרי זה באירוניה אל מול המחמירים. כן? אז כן, חדשים לבקרים. הם יוצרים איסוריים חדשים לבקרים. חדש אסור מן התורה, הזכרנו. מקור מספר 6. דבר חידש לנו הרב הגאון דוקטור ריטר, לשלול זכות הבחירה מהאנשים. 7. הספר דמילתא, כן, סופו של הדברים, ראיתי המצאה חדשה בטעם איסור נתינת זכות הבחירה, אפילו האקטיבית לאישה. את כל חידושי ההחמרה הללו הוא כמובן דוחה. נראה כי הרב עוזיאל לא רק שלא חשש מהחידוש שבהיתר, אלא הדגיש שוב ושוב שההחמרות עצמן, לעתים מופרכות, הן חידוש שלא היה כדוגמתו. ניתן לומר כי טענתו היא בשפה רבנית ממש התיאוריה של יעקב כץ. האורתודוקסיה שנתפסת כשמרנית היא למעשה תגובה חדשה למודרנה שלא הייתה כמותה. הרב המסורתי לעומתו
אינו ניבה לגשת לשאלות חדשות בכלים ישנים. מכאן גם רואים כי הרב המסורתי מודע לדרך ההתבוננות שלו על המציאות, ולכך שפסיקתו היא קטגוריה שונה מהפרדיגמות שנוצרו באירופה. הנקודה האחרונה שאבקש להראות מתוך שפתו של הרב המסורתי, לקוחה מתשובה של רבי שלום השש בנושא פאה נוכרית. רבי שלום פסק בניגוד לרב עובדיה, כי אין בעיה הלכתית לנשים ספרדיות נשואות לחסות ראשן באמצעות פאה נוכרית. הרב משה לוי, תלמידו של הרב עובדיה, תקף אותו על היתרו זה ועל כך שהוא לא מיישר קו עם הפסיקה הספרדית, אפרופו מרא דאתרא של דוד. כנגדו ענה רבי שלום בתיאור רגיש וכואב, תוך שהוא עוקץ את הרב לוי שנמצא בגובה ההר. לדבריו יש הבחנה בין מי שפוסק מתוך רומו של עולם הישיבות, לבין מי שפוסק מתוך מפגש והתארות עם הציבור. מקור מספר 8. ואני אומר לשבחו, כן, של רבי משה לוי, ולזכותו של כבוד תורתו שליטה, שהוא מקודש רק לתורה ולתעודה, ולא נגע עליו אור שכל הזמן החדש, ולא טעם מעץ הדעת הגשמי. ובשביל זה מדבר בסגנון זה. אמנם איזי וחביבי, הלא הפוסק צריך לשים עצמו בתוך כללות הקהל. וירד משה מן ההר אל העם. איך קראו לו? משה לוי. כן, משה רבנו היום משה לוי. ואני הצעיר חייתי בתוכם וידעתי את מחובם. ולפי רוח הזמן הנושבת בעולם החדש, הנותנת לנשים החירות להתייפות ולהתקשת, וגם הנשים החסידות יש בהם רוח החיה הזאת. ואי אפשר לעצור באדם ולהניחם בשפל המדרגה לגבי חברותיהן. רק אין עושים מאמץ להיות כל ענייניהם על פי ההלכה. וראוי לפוסקי הדור להליץ בעד דור שלם. זולת אם נוגעים באיסור הדאורייתא, אזי אין מקום להליץ. החיים היומיומיים בתוך הציבור יוצרים תלמיד חכם מסוג אחר. שכן, זה נאמר על צבי אתמול, שתורתו ופסיקתו מעורבות בדעת עם הביריות. שוב אנו שומעים את ההיררכיה בין המצוות. ראוי לפוסקי הדור שאנו מכונים מסורתיים להליץ בעד הציבור, זולת אם נוגעים באיסור דאורייתא. הלא, הוא לא כורך יחדיו קלה וחמורה. עם הקלה הוא מקל בשעת הצורך, ועם החמורה יודע להציב גבולות. לסיכום, קראנו שם לתופעה. הרב המסורתי הוא גם הרב של המסורתיים, המבין את עולמם, אבל הוא גם מנהיג שמייצר שפה ששומרת על הזהות היהודית ברצף, ועושה כך במכוון. הוא מודע למחירים שבבחירות העגולות שלו, אך מבין שהרווח הקהילתי חזק מהם. הוא נותן שפה לנאמנים של בוזגלו, הוא מגדיר את הציבור שלו על דרך החיוב כזוכרי שבת. הוא לא חושש ליצור הבחנות היררכיות בין מצוות. יש שהן פת ותבשיל, ויש שהן פרפרות לסעודה, ומנהיג צריך לדעת להבחין ביניהן. הוא מודע לכך שהוא ממשיך את הדרך המסורתית, וכי המחמירים הם המחדשים, וכי קהלו המגוון שיש בו עליות וירידות, אינם ככל המון ישראל, שבכל דור ודור. הוא לא חי על ההר, כי אם בתוך עמו, וכאשר הוא מתיר, הוא מתיר גם לעצמו, ולא חי בשניות של מתחסד. כל אלה מאפייני המנהיג, הפוסק, המודע לדרכו שכיניתי בשם רב מסורתי. גם אם ההגדרה הזו יותר מאפיינת את חכמי ארצות האסלאם, הרי שניתן לבחון כל פוסק על פיה, בלי קשר למוצאו. ראינו את רבי יוסף משאש המסורתי מול רבי רפאל הצרפתי, המגיש גישה אורתודוקסית, ואת רבי שלום משאש הנטוע בתוך עמו מול הרב לוי היושב בראש ההר הישיבתי. נתינת שם לתופעה יוצרת מציאות. כמו שעשו החכמים בהם עסקינן, נמשיך גם אנחנו החוקרים אותם בהמשך למפעלו הרחב של צבי, ודרך נתינת השם ננחיח את גישתם במציאות הישראלית. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור ביטון על הצעה ממש מעניינת ונוקבת.